שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-29 ביוני ל-6 ביולי 2019. אנחנו מתקרבים אל ליקוי חמה גדול, מושלם, 10 מעלות של מזל סרטן. תבדקו איפה זה נופל אצלכם במפה, תבינו איך הליקוי הזה ישפיע עליכם. ליקויים הם זמנים של שינויים גדולים, הזמן מרחב לא כל כך תופס. אנחנו יכולים לחוות שינוי שהוא עוצמתי עבורנו בתוך זמן קצר מאוד יחסי, שינוי שיש לו השפעה אסטרטגית על המשך הדרך שלנו. והשינוי הזה יכול להיות חיובי או שלילי. כמובן יכול להיות שאנחנו גם עוברים את הליקוי הזה כמעט בלי שינויים, והכל תלוי כמובן איך הוא נוגע לכם במפה. האם הוא מדבר עם הכוכבים האישיים שלכם, עם המאורות, עם קצוות המפה. וזה כדבר שאתם כמובן יכולים לבדוק אונליין או בעזרת אסטרולוג או אסטרולוגית, או פשוט לדעת איך לעשות את זה בעצמכם. ללמוד. הליקוי הזה ב-10 מעלות סרטן, הוא עומד במולות לשבתאי, במרובע לחירון ומשושה לאורנוס. זה זמן שהוא לא קל בשביל הרבה מאיתנו. השינויים יכולים להיות דרסטיים. יש שיר חדש של מדונה, אני חושב שהוא אחד מהשירים שהיא ביצעה אפילו באירוויזיון. Not everybody's coming from the past, not everybody's going to the future, not everybody's this year is gonna last. שמים לב למילים האיומות והנוראיות פה. לא כולם מגיעים מהעבר, אז לא כולם מגיעים אל העתיד. לא כולם יש להם מקום בעתיד. לא הרבה אנשים הולכים, הרבה מאוד אנשים לא הולכים לשרוד את השנה. מילים נוראיות, אבל יש משהו בזמנים האלה, וחייבים להעלות את זה ולדבר על זה, שהוא מאוד טרנספורמטיבי. היקום שלנו, העולם שלנו, משתנה בקצב שהוא הרבה יותר מדי מהיר בשבילנו לעקוב אחריו. אנחנו מרגישים כאילו אנחנו רק תופסים את הנשימה מלעקוב אחרי השינוי האחרון, וכבר המזחלת כלבים הזאת מעיפה שלג באופק. מתקדמת הרבה יותר מהר ממה שאנחנו בכלל מסוגלים לרוץ אחריה. וזה יוצא הרבה חוסר ודאות, הרבה חוסר ביטחון אצל הרבה מאיתנו, ואלה שלא מתמודדים עם השינויים נופלים בצידי הדרך. במובן הזה יהיו לא מעט אנשים שיפלו בצידי הדרך בשנים הקרובות, עם השינויים הגדולים שהעולם ניצב בפניו, בפניהם, ובעצם הולך לצלול לתוכם. זמן שבו אם אנחנו לא נהיה גמישים בעצמנו, נשבר. והכוונה פה היא כמובן להיות כמה שיותר גמישים, כמה שיותר באנגלית יש איזו מילה יפה, malleable, ניתנים לעיסה, ניתנים לשינוי צורה, ליציאה מהקופסאות שלנו. ככה יהיה לנו יותר קל. אז הליקוי הזה יכול להביא איתו נגיעה בנושאים שמסתרכים אחרינו בצורה קרמטית. חירון ושבתאי הם שני הכוכבים הקרמטיים ביותר במפה שלנו. אנחנו יכולים לגעת בכאבים, בנושאים לא פתורים מהעבר, בנושאים שדורשים בעצם את ההתבגרות שלנו, שדורשים מאיתנו לקחת אחריות. הרבה פעמים בנושאים של משפחה, הרבה פעמים בנושאים של אחריות אישית בתוך המעגלים הכי קרובים אלינו, והרבה פעמים גם אל מול העבודה. אל מול העבודה. אל מול המקום החיצוני, אל מול מה שמצפים מאיתנו בעולם. איך מתיישבים שני הקצוות האלה, שני הכתבים האלה בחיים שלי, המקום, המחויבות האישית שלי כבן משפחה, כחלק מהמשפחה, והמחויבות המקצועית שלי. זה זמן של המון מתח בין המקומות האלה, ואנחנו צריכים להיזהר שלא יהיו לנו הפרעות גדולות מדי בזוגיות בזמן הקרוב. אורנוס עובר, סליחה, ג'ונו שאחראית על זוגיות עוברת מעברים אורנים, אני לא טועה, מרובה לאורנוס מדויק השבוע.
אז בתוך הניסויים שלנו, בתוך מערכות הזוגיות הארוכות טווח שלנו, או בתוך הנושאים שאנחנו מאוד נאמנים אליהם בחיים שלנו, אנחנו צריכים מאוד לשים לב להיות סובלניים השבוע, וסבלניים. בואו נרד ככה לימיות השבוע. יום שבת, כיף של יום, יום להתענג בו, ה-29 לחודש, תענוג. יום ראשון, קצב מהיר, יום של תקשורת, במיוחד בבוקר מוקדם. אחרי זה יש לו אנרגיות שאנחנו צריכים קצת להיזהר בהם ולהוריד מהירות, אחרת זה יהיה לא מספק. יום שני, לא לבקש יותר מדי, לא להתענג יותר מדי. שים לב לא לעשות החלטות שהמניע הרגשי בהן הוא גבוה מדי, שאין להם מספיק היגיון מאחוריה. לא לזוז מהר מדי לטובת, כאילו, for our own good. לשים לב איפה אנחנו דורכים. יום שלישי, השני לחודש, יש לנו ירח חדש, זמן של התחלות חדשות, שזה תמיד ליקוי שמש, כאילו כל ליקוי שמש הוא גם ירח חדש. ובעצם בזמן הליקוי הזה, ההתחלות המחודשות יכולות להיות הרבה יותר מועצמות, הרבה יותר אסטרטגיות בטווח השפעה שלהם. ולכן, מה שאני אומר לגבי כל ירח חדש, נכון פה בעשרות מונים, תשימו לב לאנרגיות שזורמות בתוככן בזמן הזה. האם אתם עצבניות? האם אתם כועסות? האם אתה מדוכא? האם אתה חסר סבלנות? כל רגע שעובר בנו, בימים שלפני, בימים של אחרי, נשאר איתנו, ולא רק למחזור הערכי החדש, בגלל שמדובר פה בליקוי, זה 6 חודשים קדימה. השינויים שעוברים עלינו בטווח של השבועות, לכאן ולכאן, הם שינויים שיש להם אופי אסטרטגי. לחודשים קדימה, לשנה קדימה אפילו. ליקוי משפיע 0.5 שנה לפניו וחצי שנה אחריו בעיקרון. אבל השבועיים האלה סביב הליקוי הם חשובים במיוחד, והימים של הליקוי והשעות של הליקוי הם החשובות ביותר. אז באמת ביום שלישי השני לחודש, הליקוי התרחש ב-10 בערב, 10 בלילה ורבע ו-16 דקות. באותו יום, כוכב מאדים נכנס גם למזל אריה. לשים לב, הירח דרך אגב נצמד לוונוס כמה שעות לפני זה. מבחינת מערכות יחסים עם משפחה זה דווקא יום מצוין להיות בו, כמה שיותר בקרבה, כמה שיותר באהבה, כמה שיותר בנתינה הדדית. ויכול להיות דווקא כיף של יום. עם מאדים באריה אנחנו צריכים כולנו לשים לב בשבועות הקרובים מעניינים של אגו וכבוד, גם לא להישמע יהירים מדי, לא להישמע כאילו אנחנו בטוחים מדי בעצמנו, שהפעולות שלנו לא יהיו, הן יכולות להיות הרבה יותר אמיצות, יכולות להיות אצילות נפש, ולשם אנחנו צריכים להביא את הפעולות שלנו בשבועות הקרובים עם מאדים באריה, אבל להיזהר, לא לחשוב שהמסר שלנו והפעולה שלנו חשובה משל השאר, ושכולם צריכים לעזור לנו עם הפעולות שלנו. כלומר, להיזהר מהאגו ומהכבוד בשבועות הקרובים. יום רביעי, יום קשה בשמיים, יום רגיש בשמיים, לשים מאוד לב, ונוס נכנסת לסרטן, מוסיפה לרגישות לשבועות הקרובים. ונוס וסרטן מביאה אותנו להעריך במערכות היחסים שלנו ובחיים שלנו את האינטימיות, את תחושת הקרבה והשייכות, זאת שאינה מתבטאת בכמה כסף יש לי בבנק או במעמד שלי בעבודה או בכמה הרשמתי אתכם במצגת האחרונה שלי. אלא פשוט מתבססת על אהבה. באנגלית יש מילה שאומרים a sense of kinship, תחושת שאנחנו משתייכים לאותו המקבץ גורים, לאותה הלהקה. אז יום רביעי, יום רגיש בשמיים, לא להיות שופטים קרים כלפי עצמכם או כלפי אנשים אחרים, ולא להיות דרמטיים. הירח עומד במולות לשבתאי ומאדים. וגם יום חמישי בבוקר, במיוחד עד 9-10 בבוקר, לשים לב, במיוחד גם בדרכים, לא לעשות דברים אימפולסיביים, לא לפעול מתוך כעסים, גם אם כעסים מגיעים אליכם, לחבוט את זה עם דלי של מי קרח, לא להגיב. בכלל יום שהוא קצת הפכפך,
כמו שאמרתי לכם קודם, לשים לב מעניינים של אגו וכבוד, ולא להיות בטוחים מדי בעצמנו ביום הזה. יכולה להיות בו הרבה דברת ביום הזה. דווקא לדבר פחות, לעשות יותר זה טוב, ולא לכעוס על אחרים אם הם לא עושים הרבה כמוכם. יום שישי, כיף של יום, יום שאפשר ליהנות בו המון, גם לצאת לטבע, גם לעשות פעילויות שקשורות לרוחניות, להרחבת התודעה, ללימודים. וגם שבת נראית טוב, מצוינת לסידורים וניקיונות בבית, עם ירח בבתולה. אבל יופי של יום לעשות בדברים שלא נתתם לכם, לעצמכם לעשות בעבר, קצת לצאת מהקופסה ומאזור הנוחות של עצמכם ולחדש דברים, זה יכול להביא הרבה סיפוק ביום הזה. נפתחות קבוצות גם ביולי, 15 ביולי, קבוצת מתחילות אינטרנטית. מי רוצה להצטרף, ליצור איתי קשר ומהר, לדבר איתי או עם תמר, שאפשר לקבל את הטלפון של הדרכי שעוזרת לי, וגם קורס המתחילים בספטמבר, צריך עדיין שני משתתפים או משתתפות, ומי שרוצה או רוצים גם קורס מתקדמים שצריך להיפתח בספטמבר. אז בקיצור, לייעוצים אישיים או לשאלות בעניינים אסטרולוגיים, וסתם להגיד מה דעתכם על כל מה שאתם שומעים ורואים, ניתן גם בתגובות לסרטון הזה וגם בהודעה אישית או בטלפון. תודה שאתם צופים וצופות, תודה שאתם משתפים ומשתפות את הסרטונים האלה ומגיבים עליהם. שיהיה לנו שבוע מצוין וליקוי חיובי. תחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.